ברוכים הבאים לרכב הבא שלי, הסדרה שנותנת לכם סיקורים מקיפים ואת כל המידע שאתם צריכים על הרכבים השונים ב-GTA-V, והפעם הפגאסי טזראקט. מכונית סופר חשמלית שמקבילה ללמבורגיני טרזו מלניו, ועולה $2,825,000. וכן, זה מחיר גבוה מאוד. ולכן אני כאן כדי לתת לכם את כל המידע שאתם צריכים לדעת על הרכב הזה, והאם הוא שווה את המחיר הגבוה והמוגזם הזה. לפני שיוצאים לכביש, צריך לשפר את הרכב, והמבחר שהרכב מציע לא גדול כל כך ביחס לרכבים אחרים, וגם החלקים שאתם כן יכולים לשנות לא מביאים לשינוי משמעותי ברכב, חוץ מהספוילרים. אז מבחינת שיפורים, הרכב עושה עבודה סבירה, אבל זאת לא באמת הנקודה החזקה שלו. איפה שהרכב כן מראה את הצד החזק שלו, זה על הכביש, ושם הרכב הזה נותן בכל הכוח. קודם כל הרכב הוא חשמלי, אז אל תצפו למנוע רועש. הרכב הזה שקט מאוד, אבל למרות שהוא שקט, הוא מאיץ מהר מאוד, והוא אחד הרכבים הכי מהירים במשחק. וזה מפתיע מאוד, כי הרכב הזה הוא רכב גדול וחשמלי, אבל כן, הוא אחד הרכבים הכי מהירים במשחק. השליטה ברכב גם לא רעה, הרכב מגיב טוב מאוד בפניות, אבל צריך להיות זהירי מאוד. אם שוברים את ההגה חזק מדי במהירות גבוהה ולא מאיטים בזמן, הרכב פשוט יוצא מאיזון ומתחיל להחליק. עוד פרט מטופש של הרכב הזה, זה בגלל שהוא חשמלי, הוא נוסע אחורה מהר. מהר מאוד את האמת. אז בסך הכל, מה אני חושב על הרכב הזה? מדובר ברכב חשמלי שהוא אחד המהירים ביותר במשחק. הרכב נראה עתידני, שזה פלוס למי שאוהב את המראה העתידני של רכבי סופר, וברגע שמתרגלים לשליטה של הרכב הזה, הוא ללא ספק רכב מדהים. אבל אם הוא שווה את המחיר של כמעט $3,000,000? לדעתי כן. הרכב הזה ללא ספק נותן תמורה למחיר שלו. ככה שאם יש לכם את הכסף ואתם מחפשים רכב סופר שיעזור לכם במרוצים, יכול להיות שהחיפוש שלכם נגמר ברגע זה. אני מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הזה, ואם אהבתם, אל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ, וכמובן לכתוב לי בתגובות אילו רכבים הייתם רוצים שאני אסקר בסדרה. ואנחנו נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.